הכרזה שתעורר עדים בכל העולם, הרשות הלאומית למלחמה בסמים בארצות הברית מודה שמריחואנה מסייעת בריפוי סרטן, וזה אומר לא רק הקלה בכאבים, אלא ריפוי של ממש. שלום, כתבנו לענייני בריאות יואב אבן. ערב טוב, הרלה. יואב, זה הגוף הראשון שנלחם בסמים שמצהיר הצהרה שכזאת. נכון, ככל הידוע לפחות, ולכן זה הופך את זה לכל כך מעניין, אבל זה מעניין לא רק בגלל זה שזה גוף שבעצם הייעוד שלו זה להילחם בסמים, זה מעניין גם בגלל שההצהרה הזאת מתכתבת עם מגמה בארצות הברית, שבה יותר ויותר מדינות בתוך ארצות הברית גם הופכות את המריחואנה לחוקית, למשל קולורדו שם זה כבר הפך לחוקי, אלסקה בדרך, וושינגטון בדרך, נכון, ויש עוד מדינות שהופכות את המריחואנה הרפואית לחוקית. בקליפורניה למשל אפשר לקבל את זה רק עם מרשם של רופא, ואנחנו כולנו יודעים שמה שקורה בארצות הברית בהרבה מאוד מקרים הופך אחרי זה למשהו שהוא מקובל בכל רחבי העולם, ולכן המגמה הזאת היא מאוד מעניינת, וצריך להגיד שההצהרה הזאת של ה-NIH, המקבילה האמריקאית של הרשות הלאומית למלחמה בסמים, היא בהחלט מפתיעה ודרמטית. אבל יואב, המריחואנה הרפואית שמדברים עליה בכלל לא זמינה לחולים בישראל. נכון, היא זמינה, אבל אי אפשר כרגע לשווק אותה. למה? כי בישראל, כך לפחות טוענים המגדלים, המשווקים, הם טוענים שמותר להם לתת לחולים שיש להם רישיון למריחואנה רפואית, מותר להם לתת למוצרי מריחואנה רפואית אך ורק באחוז של עד 30% THC. THC זה החומר הפעיל בקנאביס, שהוא אחד מהחומרים שיש להם אפקטים על החולים, אבל המחקרים שעליהם התבססה הרשות הלאומית האמריקאית למלחמה בסמים מדברים על מוצרי מריחואנה רפואית בשיעורים של 50%, אפילו 60% THC, וכאמור, הנה אתם עכשיו רואים כאן למשל שמן שמיוצר ממריחואנה רפואית שניתן כאן בארץ למטופלים עם רישיון שמקבלים את המריחואנה שלהם מתיקון עולם, אבל למרות שהם יכולים כבר לשווק באחוז של יותר מ-30% THC, כרגע לטענתם אין להם אישור לזה, והם טוענים שחבל מאוד, כי דווקא המוצרים של המריחואנה הרפואית בריכוזים הגבוהים יותר של החומרים הפעילים מחוללים פלאים אצל החולים. אולי זה ישתנה בקרוב. אולי. יש רק לקוות אולי, כי זה באמת עוזר לחולים. תודה רבה לך, יואב.